Rabbi Gershon Burkis is the creator of the popular Machanayim series of books for children. In the mid-1970s, he was a member of the religious council in the city of Lod, Israel. אבל מה, זה היו ספרים של המצאות. אני חשבתי בלבי שהמצאות כמה שהן יהיו טובות, זה לא אמיתי, זה לא כמו סיפור על צדיק או על רב גדול או על מעשים שלו או על הנהגות שלו. והחלטתי שאם אני עושה משהו, אני רוצה שזה יהיה דברים אמיתיים, שהם ודאי משפיעים על הילדים. וזה מה ששאלתי את הרבי. האם להוציא סיפורים לילדים שמבוססים על מקורות ביהדות ושהציורים יהיו מצוירים כדי למשוך את לב הילדים ולהשפיע עליהם. הרבי אמר לי כך, אפילו שיש כאלו סיפורים בשוק, אתה תדאג שהסיפורים שלך יהיו סיפורים אחרי התייעצות עם מומחים, דהיינו שהנייר יהיה טוב, שהציורים יהיו טובים, הכל יעשה ברמה טובה. וכל דבר שמוסיף בחינוך, ודאי שכדאי להתעסק בזה. הרבי דיבר איתי גם, דרך אגב זה יצא משהו פוליטי, כי בשנת בתשל"ז התחלפה, אז היה המהפך. ובגין עלה לשלטון ומינה את זבולון המר לשר החינוך. פעם ראשונה שהיה יהודי דתי, אז הרבי אומר לי שעכשיו התכנים עומדים להשתנות. כדאי שתתייעץ במשרד החינוך לאיזה כיוון הם הולכים, מה הם רוצים, מה הכיוון שלהם, מה ההדגשה שלהם. ולימים ככה עשיתי, דיברתי עם מפקח ועם הצוות שם שאחראים על ספרי ילדים. ההנחיה שהם ביקשו שיהיה גם סיפורים על יהדות המזרח. וחלק מהסיפורים זה על צדיקים ויהודים מיהדות המזרח. התחלתי לטפל בעניינים, חיפשתי את הצייר שחשבתי שהוא הכי טוב, ומצאתי מי שיכתוב בסגנון מתאים לילדים, והתחיל לצייר. והוצאתי ספרים, כמובן שכל ספר שהוצאתי שלחתי לרבים. והייתי מקבל תשובות מהרבי, נתקבל תשובות חן, החובלות נתקבלו תשובות חן, דבר ביתו, כל מיני תשובות שקיבלתי. אחר כך בשנת תשמ"א זכיתי לנסוע שוב לרבי, ובאותה יחידות הרבי התעניין מי מוכר את הספרים בארץ ישראל. אמרתי לו את שם הסוחר, מה הוא עושה, הרבי שואל, מה הוא עושה, הוא מוכר ספרים, הוא גם מפיץ, יודע להפיץ. אמרתי לו שהוא מוכר, יש לו חנות וגם מוכר, ומציץ, מי מוכר בחוץ לארץ? אמרתי לרבי שעדיין לא מצאתי, עוד לא הסתדר לי למצוא מישהו קבוע בחוץ לארץ. אז הרבי אומר לי שצריך לי לדאוג שיהיה גם בחוץ לארץ מפיץ, והוא אמר לי, זיזגו תזח ומדף מפיץ וסמרר. הרבה הוציאו ספרים, אבל אף אחד לא הצליח להחזיק מעמד, ולהתקדם ולהמשיך ולפרוח כמו הוצאת מחניים. הרבה הוציאו, אבל מה שידוע ומה שמפורסם ושנותן יראת שמיים ומחנך את הילדים זה ספריית מחניים, כי היה לה ברכה שהיא קיבלה הוראות מהרבי מלובביץ'.